הספה הזאת שלי, אני שומר עליה מאז 2020. שומר? אתה ישן על הספה הזאת עם הלשון בחוץ. אני שוקל פי 3 יותר ממך. אם אני קופץ על הספה הזאת, את עפה. ואם אני שופכת את הכוס מים של הבעלים על הכריות, נחש מי לא יוכל לשכב שם בכלל. טוב, נו זוזי מפה, זה ספה שלי. שלך? ממתי? אני השארתי פה שערה, הנה רואה? ואני קראתי פה כדור פרווה אתמול. אם את לא זזה, אני מביא את הכדור שלי ומנזז לך באוזן. ואם אתה לא זז, אני שורטת את השלט ומעבירה לערוץ החתולים. שלא תהזי. או אני אעז ועוד איך. טוב, אז תביא לי לפחות את הכרית. רק אם תפסיק לנחוק כמו מסעית. אין בעיה, ככה. ככה. אין בעיה, ככה. ככה. אין בעיה, ככה. ככה. טוב, אולי נפסיק, בוא נעשה חצי חצי. מסכימה.